רציתי לדבר על האלבומים, על האלבומים הכי טובים מבחינתי של הפרוגרסיב מטאל. פה אני לא מדבר בעיקר על הפרוגרסיב רוק, ולזה דווקא אני לא אתאבר על להקה, אחת מהלהקות הכי חשובות של הפרוגרסיב רוק, שגם השפיע על הפרוגרסיב מטאל, ואני מדבר על, על הקנדים ראש, אז אני לא אתאבר עליהם דווקא. אבל אולי אנחנו צריכים לדבר על הפרוגרסיב רוק בווידאו אחר. אבל אנחנו פה נדבר בעיקר על הפרוגרסיב מטאל, שכמובן הוא מבוסס על הפרוגרסיב רוק, אבל הוא מוגדר יותר כמטאל. והפרוגרסיב מטאל גם יש לו כמה היפוקטגוריות. אפשר להגדיר שיש הפרוגרסיב מטאל הקלאסי, שהוא יותר קרוב לפאוור מטאל, או יש לו קסם פאוור מטאל. היו להקות שהתחילו כפאוור מטאל והתקדמו להיות פרוגרסיב, פרוגרסיב מטאל. אלו היותר קלאסיות בתוך הפרוגרסיב. ואחר כך כמובן יש לנו גם את ההיפוקטגוריה הגדולה של הפרוגרסיב דאת מטאל או טכניקל דאת מטאל. ויש לנו גם מה שנקרא פרוגרסיב פרס או טכניקל פרס, שזה קשור. אני אומר, לא אומר שעכשיו שכל היקס היא טכניקל דאת או טכניקל פרס מיד גם היא פרוגרסיב. לא. אבל יש גם להקות שאפשר להכניס אותם בשתי ההיפוקטגוריות האלו. וכמובן, יש גם היפוקטגוריה של פרוגרסיב או אבנגרד בלק מטאל. אז בואו נדבר על, על כמה אלבומים מכל ההיפוקטגוריות. ואני מתחיל מאלבומים הכי קלאסיים של הפרוגרסיב מטאל. מבחינתי, הלהקה הכי אהובה שלי בפרוגרסיב מטאל, כמובן זה הלהקת קווינסרייך. ואם אני, נכון, התחילו כפאוור מטאל, התקדמו להיות פרוגרסיב, ואם אנחנו מדברים על המאסטרפיס שלהם, כמובן זה האלבום Operation Mindcrime, הראשון, כי אחר כך, אחרי המון שנים, הוציאו גם שני, אבל לא מגיע בכלל לרמה של הראשון. Operation Mindcrime, קווינסרייך. ואני ממשיך עם עוד להקה מאוד חשובה שהתחילה גם כפאוור מטאל, והתקדמה להיות פרוגרסיב. לצערי אין לי את האלבום עצמו, אבל יש לי לייב אלבום, שפה מנגנים את כל האלבום ממש, ואני מדבר על האלבום A Pleasant State of Grey, של הלהקת Fate's Warning. וממשיך עם הלהקה הכי מפורשמת בתוך הפרוגרסיב מטאל, שהכניס המון אנשים לפרוגרסיב מטאל, בכלל, וכמובן אנחנו מדברים פה על Dream Theater, ודווקא אני לא פה, מבחינתי, שתי האלבומים הכי אהובים שלי שלהם, אני אדבר על שתי האלבומים, זה השני והשלישי. השני כמובן, Images and Words, שממנו הפכו להיות גם מפורשמים Dream Theater, ובדיוק הבא אחריו, Egg Wake, שמבחינתי זה היה גם האלבום הראשון ששמעתי בדרים תיאטר, שהוא הכניס אותי בכללה לסאונד של הפרוגרסיב, הפרוגרסיב מטאל. ואני ממשיך עם להקה, לא כל כך לצערי מפורשמת, אבל מאוד טובה, פסיכוטיק וולס, והאלבום הראשון שלהם, A Social Grace. עוד להקה שיש לה קשר עם הפאוור מטאל, אבל הם יותר פרוגרסיב, והחלתי פה לדבר על האלבומים הראשונים שלהם, אבל דווקא אני מעדיף את האלבום Paradise Lost, של הלהקה Symphony X. ועוד להקה מפורשמת בתוך הקלאסיקל פרוגרסיב, ואני מדבר על להקת Pain of Salvation, ואת האלבום שלהם The Perfect Element Part 1, אמנם לא הוציאו אחר כך עוד Part 2. ולהקה גם שלצערי לא הפכו להיות מפורשמים במיוחד בחוץ מהמדינה שלהם, אבל להקה מאוד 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 טובה בתוך הפרוגרסיב, בתוך הפרוגרסיב מטאל, וכמובן אני מדבר על להקה משלנו, כן? להקה ישראלית. אם הבנתם, אני מדבר כמובן על עם הספר.
עם הספר, שהוציאו אלבום אחד בעיקר, עד עכשיו. נכון, יש להם גם איזה ספליט ביחד עם אורפנד לנד, את אלבום קנן, אבל עכשיו ופה אני מדבר על אלבום הראשון, ועד עכשיו היחיד, Exodus Slaves for Life, שכמובן מדברים פה על יציאת מצרים. אוקיי, ועד כאן הם היו יותר הלהקות היותר, אפשר להגדיל אותם, היותר קלאסיות פרוגרסיב, מטל. ועכשיו אני נכנס ללהקה שהיא פה קטגוריה בפני עצמה, וכמובן מדבר על להקת טול. ואם אנחנו מדברים על טול, דווקא מבחינתי האהוב שלי ביותר בתוך, והיותר פרוגרסיב, זה האלבום השלישי שלהם, אם אני לא טועה, Lateralus, שלצערי, אחריו, האלבום אחריו, כמה שהוא טוב הוא לא הגיע לרמות שלו, ועד כל שנה אנחנו מחכים מתי יוציאו אלבום חדש, אבל עדיין אנחנו מחכים. וממשיך, עכשיו עם להקה, ש... הושפע מחי און פייר, להקה שגם היא קשורה לשלנץ, אבל פה אני מדבר על האלבום שלה, שהוא היה יותר פרוגרסיב, ופייתי את זה האלבום האהוב שלי, מהלהקה הזאת, מדבר על להקת מסטודון, והאלבום Crack the Sky, שמאוד מאוד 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 אהבתי. עוד להקה, שאפשר, שמגדירים אותה ביותר דיזנט, היא קשורה גם לדאת מטל, אבל היום, באלבום הזה האחרון שלהם, לפחות עד כה, הם הפכו להיות יותר פרוגרסיב, פחות דאת או דיזנט, וכמובן מדבר על הצרפתים קוג'ירה, והאלבום שלהם מגמה. בעכשיו, בואו נדבר על הטכניקל, thrash או progressive thrash metal. ואם אנחנו מדברים על progressive ו-thrash ביחד, או technical thrash, כמובן אי אפשר לא לדבר על הלהקות Watchtower. Watchtower ועד האלבום השני שלהם, אני לא טועה, Control and Resistance, שהם פתחו בכלל את הדרך לערבוביה הזאת בין thrash ו-technical thrash לבין progressive. ואני ממשיך עם עוד להקה חשובה של אותו שגנון, הקנדים וויבוד, גם עם פה קטגוריה מפני עצמה, והאלבום הכי פרוגרסיב שלהם, Dimension Hatros. ואם אנחנו מדברים על וויבוד, כמובן חייבים להזכיר גם את וקטור, כן? ונכון שמבחינתי וקטור הכי אהוב שלי זה האלבום השני שלהם, אבל היותר פרוגרסיב דווקא זה האלבום השלישי והאחרון בינתיים, את הטרמינל רדוקס של וקטור. ואני ממשיך עם להקות של טכניקל פרס ופרוגרסיב פרס. נזכיר כמובן את להקת טוקסיק, להקה שגם שבתקופת סוף 80 התחלת 90 הוציאו שתי אלבומים, נהיה לי שעכשיו התחברו עוד פעם, אולי לא יודע אם הוציאו עוד פעם אלבום שלישי, נהיה לי שלא אמור להוציא אלבום שלישי. והמון אנשים מעדיפים דווקא את השני, את האלבום השני, כי הוא יותר, עוד יותר פרוגרסיב, אבל דווקא אני יותר מחובר לראשון, ואני כמובן מדבר על World Circus של טוקסיק. ועוד להקה של סגנון דומה, בין מה שנקרא פרוגרסיב פרס לטכניקל פרס, גם שהוציאו שתי אלבומים באותו תקופה, וגם נראה שעכשיו הם התחברו עוד פעם ביחד, ואני מדבר על להקת רילם. רילם, ואני פה מביא דווקא את האלבום הראשון גם שלהם, Endless War. ועוד להקה אחת חשובה במיוחד, אפילו שהוציא רק אלבום אחד, יותר, כאילו, בתוך הפרס, אבל יותר פרוגרסיב, גם קצת טכניקל, וגם הכנישו ג'אז בפנים, ואנחנו מדברים על להקת Blind Illusion, והאלבום היחיד שלהם, The Saint Asylum.
הדבר המיוחד עם הלהקה הזאת זה שחבר'ה של הלהקה הזאת ביחד עם חבר'ה של פוססט עשו את הלהקה המיוחדת במינה, גם פרוגרסיב, אבל לא פרוגרסיב מטל, ואני מדבר על להקת פריימוש. מי היה חושב שאנשים של פריימוש הם היו בפני, היו לפני בתוך פוססט ועוד יותר בתוך בליינד אילוזיון. ועוד להקה של אותו סגנון דומה, כמובן אם אנחנו מדברים על טכניקל פרס ופרוגרסיב פרס, אי אפשר לדבר על השוויצרים קורונר ואלבום האחרון שלהם שמבחינתי הכי טוב, הוא גם יותר מדי גם אינדסטריאל על איזשהו שלב, וכמובן מדבר על אלבום גרין של קורונר. ועכשיו בואו נדבר על הלהקות שמיהיו בתוך היותר טכניקל דאת' ופרוגרסיב דאת'. ולאלבום שאומנם הוא לא דאת' מטל, אין לו קשר עם הדאת' מטל, אבל הוא מגיע מאבות, אחד מהאבות של הדאת' מטל, כמובן מדבר על הלהקת קונטרול דינייד עם אלבום היחיד שלהם, אחרי זה צוק גם נפטר, זיכרונו לברכה. והאלבום כמובן The Fragile Art of Existence, שזה אלבום מאוד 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 טוב. ואם אנחנו מדברים על Control Denied, כמובן נדבר גם על להקת Death. ויכלתי פה לדבר גם על סימבוליק, אבל דווקא אני אדבר על האלבום הכי פרוגרסיב שאני קרוב אליי בלב שלי, של להקת Death. וכמובן מדבר פה על אלבום Human. ואני ממשיך עם להקות של Technical Death ו-Progressive Death, להקה מאוד מפורשמת גם של אותו שגנון, להקת Atheist, שיהיו 4 אלבומים, המון אנשים מדברים דווקא על האלבום השלישי, האלבום Elements, אבל פה אני דווקא מדבר על האלבום השני שלהם, את האלבום Unquestionable Presence של Atheist, שמבחינתי זה מאוד פרוגרסיב, גם מכנישו פה את זז, וכמובן פרוגרסיב דאת. ואם אנחנו ממשיכים באותו כיוון, להקת סיניק, קיניק, איך קוראים אותם, והאלבום היחיד בינתיים, להמון שנים זה היה האלבום היחיד שלהם, עכשיו התחברו עוד פעם, נראה שהוציאו כמה EP, ורוצים לצאת אלבום שני, אם לא הוציאו ואני לא יודע, ואני מדבר על האלבום פוקוס, גם מאוד טכניקל, מאוד פרוגרסיב, גם עם דברים של ג'אז בפנים. ועכשיו, אני ממשיך גם עם להקות שהן יותר קשורות לאטמוספריק דאת' יותר, או אטמוספריק דאת' דום, ופרוגרסיב ביחד. יכלתי לדבר פה על Age of Sanity, אבל לא יביא לאלבום שלהם. אבל בוא נגיד, להקה שממש המשיכה את הדרך שצוף סנית יפתחו, וכמובן נדבר על להקת אופף. ונכון, אופף היום הם הפכו להיות יותר פרוגרסיב רוק. בכלל לא דאת' ובכלל אפילו לא מטל, יותר פרוגרסיב רוק. אבל בוא נדבר על האלבום שאולי הכי מסלב את הסאונד של הדאת' מטל, האטמוספריק דאת' דום, והפרוגרסיב, וכמובן אני מדבר פה על האלבום Black Water Park של אופף. ואני ממשיך עם עוד להקה שהתחילה כאטמוספריק דאת', אפילו היו יותר ברוטל דאת' בהתחלה, לא ממש ברוטל דאת', כן, שלא... הפרוגרסיב דאת', שהתקדמו להיות יותר לא, בהתחלה היו יותר דאת', התקדמו להיות יותר פרוגרסיב דאת', אחר כך לקחו גם כיוונים אחרים לגמרי, אבל אחד מהאלבומים הכי פרוגרסיב שלהם, ומאוד מצוין, זה האלבום Wild Honey, וכמובן בואו מדבר על להקת תיאמת. ואם אנחנו מדברים גם על הסגנון הזה, פרוגרסיב דאת', כן, אז בואו נדבר על להקת גם משלנו, כמובן, Orphaned Land, שהם התחילו יותר כאטמוספריק דאת', עם... כמובן עם המוזיקה המזרחית, מוזיקה מזרחית, פולק,
פולק מידל איסט מטל, אבל האלבום היותר פרוגרסיב שלהם, מבחינתי האלבום השיא שלהם, זה כמובן האלבום השלישי, כמה שאני אוהב את הראשון, סחרה, ואת השני, אל נורא העלילה, השלישי, דווקא את האלבום מבול, שמבחינתי הוא גם מאוד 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 פרוגרסיב, בסטייל שלו, בסאונד שלו. ולהקה יחסית חדשה, יחסית, שאפשר להגדיל אותה פרוגרסיב, יזלה גם השפעות מדום, מדום מטל, ואני מדבר על להקת אמריקאית חדשה יחסית, Oceans of Slobbery, והאלבום שלהם Winter, עם זמרת מצוינת. ואני מסיים עם כמה, שלוש אלבומים של מה שנקרא אוונגרד או פרוגרסיב בלק מטל, וכמובן פה נביא את האלבום השני של ארקטורוש, יאלי השני, למאסקרד אינפרנלה, שכשהוא יצא ממש היה משהו מיוחד במינו. ועוד להקה של אותו סגנון נורווגית, שהחליפה ממש את הסגנון שלה ליותר פרוגרסיב, מיוחד במינה וגם מאוד אינדסטריאל עד איזשהו שלב. אני מדבר כמובן על הלהקת דון חסקארט, אם אני קורא את זה טוב, וכמובן האלבום 666 אינטרנשיונל, שגם הוא פתח דלת חדשה בתוך הבלק מטל, ממש יצא מה שנקרא, זה בכלל לא אורתודוקס בלק מטל כמו שאנחנו מכירים אותו. וביחד עם זאת, עוד אחד להקה שהתחילה כמו וייקינג בלק מטל, והתקדמה להיות, נהיה לי באלבום החמישי שלה, כן, באלבום החמישי שלה התקדמה להיות משהו יותר פרוגרסיב, ומשם החליפה כיוון לגמרי, כמובן אני מדבר על להקת Enslaved, ואת האלבום שלהם Monumentation. אלבום מאוד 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 טוב. זה כלפי הפרוגרסיב מטל בגדול, של כל ההיפוקטגוריות שלו, מישראל, מירושלים, סטי מטל וסטי חבי.